יש לציין שהמצב הזה, האור שאתם רואים עכשיו, אור זקני, זקן תיכו, זה מצב שהיה לי אותו לפני שהתחלתי פירותנות. האור נראה ממש זקן. אתם יכולים לראות ממש אור עבה, גס, זקן ויבש כזה. זה מצב שהיה לי אותו לפני הפירותנות. היום אני ביום השביעי לפירותנות, ואני רוצה לראות מה יקרה תוך כמה חודשים, אם יהיה שינוי. יש לציין שאני הייתי נוהג לקחת מלפפון, פשוט מאוד הייתי שובר אותו ומורח אותו על האור. יכול להיות שיש לזה השפעה שלילית על האור שלי, ויכול להיות גם שזה לא קשור, יכול להיות שזה ממשהו אחר. אז זהו, בואו נחכה עוד כמה חודשים ונראה אם יהיה שיפור.